מה לא עשיתי בשביל פרנסה? חיפשתי אוצרות, נסעתי למדבריות, הגעתי לסין, פתחתי עסקים, הייתי בכל האתרים. וכלום, שום דבר לא עוזר. מה עושים? בשביל מה לך כל הסיבוכים? לך על הדברים הפשוטים. כותבים לרבי מלובביץ' מלך המשיח שליט הדרך האגרות קודש. ומקבלים תשובה פשוטה וברכה גדולה. הרבי עוזר בהכל. פרנסה, בריאות, שלום בית, נחת מהילדים וגם בלימודים. אגרות.com, הדרך לחיים נפלאים.